עכשיו בבת של מלחמה, מה היית עושה? יואו, אתה לא נורמלי ששמת לי דנון חצי פתוח. תגיד לי מה, אתה לא דפקתי שזה קרוון נוסע? אני לא מבינה. וואי, מזל שלא נסעתי, עוד הייתי צריכה לנקות את כל המקרר מהיוגורט. טוב, עוד מעט זזים לנקודה הבאה. בעיניי הטיפ הכי גדול שאפשר לתת זה כל עוד הבית מסודר ומוכן לנסיעה. זאת אומרת שלכל דבר בעצם יש את המקום שלו. אנחנו מסדרים את הבית, גם בגלל שככה הוא מוכן לנסיעה, וגם בגלל שבוא נגיד כל הבלגן הוא של המקום הזה, אנחנו רוצים להגיע נקיים למקום הבא, רעננים, עם ריח טוב בבית. דבר נוסף שאנחנו רוצים לעשות זה קודם כל לחמם את האוטו. בזמן שאנחנו מסדרים פה, אנחנו לא רוצים להעמיס על האוטו בזמן שהוא קר גם את המשקל של הרכב. אוקיי, יש לנו את המפה, ואנחנו צריכים להספיק לרוקן גם את השירותים בדרך. יאללה. בכלל את מה שהיה פה עם החול גם, יו, איך אני שונאת. וגם אין לי איפה לחנות, הכל פה בשיפוע. מעצבן אותי שתמיד היא חונה ככה, כאילו תחזיק בצד, שיהיה מקום, תפסה את כל ה... איפה רצית שהיא תכנן? רציתי שתעמדי ככה. לא, שהיא יכלה להיצמד יותר לשם. לא, אני בכל מקרה לא יכולתי לעמוד ככה, כי זה... בסדר, אני חוסמת אותה, אבל איפה האוויר שלי? מה? אני אהיה בכלא, מה קרה? לא בכלא, אני בחוץ, אני בכלא. אני שמולו, מול הקרבן שלו. נו, ואני עכשיו אצטרך לחנות ככה שלפחות קו אחד של המים חסום לגמרי מהרוח. מהרוח. מה עם החניה שם למעלה? אולי נחמנו הדלתות לכיוון הים, מה את אומרת? אתה עם הדלת לכיוון הים? כן, בגלל זה הסתובבתי. לי לא מפריע. טוב, לא משנה. אבל אתה לא חוסם פה אף אחד? לא, תתעמדי יותר לשם, אני סתם עומד פה ככה. כמו שתעמדי ככה, אני אעמוד אחרייך. הנה, אני אעשה ככה. יש משהו בקירות שהוא גורם לה בחוץ להיראות נורא מפחיד, בייחוד זה שכל הזמן החדשות ברקע, וזה כל הזמן מרגיש כאילו העולם הוא מה זה, כאילו מסוכן בחוץ ובלגן. אז כל פעם זה עובד עליי מחדש, שכשאני קצת באה להורים, קצת מפחיד אותי לצאת. כל פעם זה קורה לי מחדש. איך אני אסתדר, איפה מילאתי מים עד היום, כאילו פתאום הכל נשכח לי. מה, נשב בדרימי? ברור. איזה נעליים. מאמי. וואו, זה פשוט מביך שאת מהירה עליהם. תראי, ישר גיא תפס את הקורבן הראשון. מה?
איזה קורבן ראשון? לא יודעת, איך, מה שמך? סער. מה קורבן ראשון של מה? של חפירות? כן. מה? איזה יופי של דבר, איפה את ישנה עכשיו, למעלה או למטה? ברור שלמעלה. אתה היית פה 100 פעם כבר. נכון, אבל תמיד את משאירה למטה ככה? איך ככה? שזה לא עם... כן, מצב מיטה. כן, זה תמיד. וואי, עולם. מצפן. נכון. לאן הוא מצפין אותך? לצפון. אמור להיות. נראה שהוא מצפין טוב. ברור. איפה המקרר? אתה יודע אבל שהוא נפתח. בטח ככה. זה יופי. וואי, שמעי, ממש מדוגם פה בפנים. וגם בחוץ, כאילו הרכב לא בן 80. זה לא הגיוני. לא, אבל אין טיפה של חלודה, מה זה? אין חלודה. רגע, בצד השני יש גומי, למה פה אין? נפל לך? נכון, וואו. אני תמיד שואף שאם יש שיפוע, אז טיפה שיהיה לשם, כי המים של המזגן הולכים לכיוון ההוא, ואז אחרת זה יהיה לי פה נזילה בתוך הקרוון. חוץ מזה שגם הניקוז של המקלחת הולך לכיוון הזה. שמתי באמצע כי לא הייתה ברירה, וכל השאר... באמצע זה הכי גרוע. נכון. באמצע כי לא משנה איפה אתה חונה, אתה תמיד חייב לגרוף. אין זה. מים לא הולכים לאמצע, הם הולכים לצדדים. נכון. אנשים אומרים לי, איך היית מסתדרת בלי ממ"ד? הייתי נמצאת במקום שלא צריך בממ"ד. כמה אנשים אין להם ממ"ד, בואי. שהם גרים בבתים, לא בקרוון ואין להם ממ"ד. כאילו, יותר מחצי אנשים. אז אתמול תפסה אותנו האזעקה במקום החדש שהגענו אליו. המועקה הזו שיש בגוף כשיודעים מספיק כדי להיבהל, אבל לא מספיק בשביל להירגע. הדפיקות לב, הקוצר נשימה, החוסר שליטה. האינסטינקט הראשוני זה כמובן לברוח, וברגע אחד של מודעות אני עוצרת. זה לא טוב לי בגוף להרגיש ככה. אני מרגישה קטנה, לא מסוגלת, קורבן בידיים של מישהו אחר. ואני מסתכלת החוצה, שמש, גלים, ציפורים, הכל רגיל. אותו נוף, רק שקודם הוא פתח לי את הלב ועכשיו הוא סוגר עליי בתוך מחנק. האוטומט הוא להגן על הפיזי. אבל המוח הוא לא יודע להבדיל בין טראומה שקרתה לבין הפחד ממנה. שניהם מצלקים את הבפנים בפצע שלא רואים. במציאות אני לא יכולה לשלוט, אבל זה כן התפקיד שלי להתמודד איתה בצורה שהכי אוהבת אותי. אני מסתכלת לפחד בעיניים ושואלת אותו, מה אתה צריך ממני עכשיו? ביטחון, תוכנית, הוא עונה לי. ונפש, מה איתך? מה אני יכולה לעשות בשבילך? אני לא רוצה לברוח בחוסר אונים. אני רוצה להרגיש שיש לי בחירה, שליטה, עוצמה. אני רוצה להרגיש שיש בי את הכוחות להיות מוגנת בכל מקום. אז הלכנו כולנו למקלט הקרוב. קבענו איפה נחנה במידת הצורך, חניה שהיא ממש על הדלת של המקלט. כבר מעצם התוכנית מפלס החרדה ירד בחצי. כך שאת שאר הערב העברנו במדורה עם אוכל, גיטרה ואוויר. רק מי שנמצא בהתקף חרדה יודע כמה אוויר זה דבר חשוב. תוך זמן קצר הפחד נשכח, ומה שנשאר זה רק המסר שאני סומכת על עצמי שידע להסתדר בכל מצב, ושכבר יש לי את כל מה שאני צריכה. הדרך היחידה לטפל בטראומה זה להיות ילד. היינו בלוויה מאוד מאוד עצובה היום. כולנו המשכנו לאיזה מסיבת פיג'מות.
בתוך הקרוון של אחד מאיתנו. רס"ר במילואים סער אליעד נברסקי מתל אביב. ואתה עכשיו בעצם פועל ביחד עם המשפחה של סער כדי להקים איזשהו מתחם שירפא אנשים אחרים. ירפא את עצמנו.